ככה עובר הזמן. אביב וקיץ וסתיו וחורף. וכל עונה כל כך מתאימה לחיות בה. כאילו הכין לך מישהו ציור רקע נהדר לאושר שלך, ועכשיו רק קום ויהיה מאושר. אבל אתה עומד, מאובן, לא עושה כלום, דוחה הכל למחר, ובינתיים הזמן עובר. ואתה יודע שאתה מחמיץ. ועם תחושה מרה של בזבוז וחרטה, אתה עומד, מסתכל, מסתכל, ולא עושה כלום.